מסתדר לנו לעשות בשעות הפנאי שהן לא רבות, אופרה בשלייקס, מיזם תרבות חדש, שבמסגרתו מוצגת בכל חודש אופרה אחרת, בכל יום שלישי בבתי הקולנוע ברחבי הארץ. זה יצא לדרך כבר השבוע, ביום שלישי ברשתות סינמה סיטי, פלנט והום סינמה. העלות 10 שקלים בלבד, כן, זה קורה. אופרה ב10 שקלים, מי חשב? ראית? אופרה להמונים. כל האמנים האלה שלפני כל כך הרבה שנים עלו על במות עם ברזלים מתחת לסמלה, ופתאום אנחנו מביאים את זה כאן ב10 שקלים. נכון, אז לפני שנגיד שלום לחברת הפאנל שנמצאת כאן איתנו, בואו נראה קטע קטן וניגש לזה. אז אוקיי, אני תמיד רציתי ללכת לאופרה, אבל מאלה שאת צופה למעלה עם המשקפיים האלה של האריסטוקרטים, יחד עם המלכה ביציע, ואז כולם משחקים לפניי. לכן לא הגעתי עד עכשיו, כי אמרתי רק עם המלכה, רק ביציע. אבל אין מה לעשות, אולי נסתפק את יודעת, 10 שקלים בישראל, בקולנוע. החלטתי להתפשר בשלב הזה. נגיש. אז אנחנו נגיד שלום לספיר אלה, סמנכ"לית אלוקום, בדיוק בנושא הזה. טוב, דבר חדש במחוזותינו, אופרה בקולנוע. נכון, זה באמת מיזם מאוד מאוד מרגש. אנחנו, אלוקום בעצם היא חברת תוכן של קרוב ל50 שנה. אני דור שלישי בעצם לקולנוע, ואחד הדברים הכי חשובים לנו זה בעצם להביא ולהשאיר כמה שיותר את עולם התרבות. ואחד מהמיזמים שלנו זה אריה אופרה בקולנוע, שמביא את האופרות הכי גדולות לקולנוע, בתרגום לעברית ובאנגלית. ובאמת ככה, כשהסתכלנו על הקהלים שלנו, אנחנו רואים שבאמת רוב הקהלים שלנו הם הגיל השלישי. ככה התחלנו לחבור למשרד לשוויון חברתי, והצלחנו להביא באמת את האופרות הכי טובות, הכי גדולות, מבתי האופרה הכי מטורפים, ב10 שקלים לקולנוע, בכל יום שלישי. זה ממש בשורה שאני שמחה שאנחנו... וזה ממש מרגש, אגב. אנחנו נאמר שזה חלק מהמיזם של שלישי בשלייקס. נכון. ספרי לנו. שזה עבור בעצם אנשים בגיל השלישי, שאתם רוצים לעודד לצאת. אז אנחנו, כמו שאמרתי, חברנו למשרד לשוויון חברתי, והצלחנו להביא תוכן שהוא מיועד לקהל הגיל השלישי, דווקא ביום שלישי, לשלישי בשלייקס. זה משהו שלא היה עד עכשיו, בדרך כלל זה דברים סרטים שהם קורים בכל מקרה, אבל פה זה תוכן מיוחד שבא ממש בשבילם, גם מבחינת התוכן שאנחנו מביאים, אנחנו בודקים מה האופרות הכי אהובות בארץ, ולפי זה אנחנו מביאים, זאת אומרת, יש לנו נגיעה מאוד מאוד קרובה לקהל. זה כיף, מה האופרות הכי אהובות בארץ? זאת שאלה שאני לא רגילה לשמוע. נכון. מה האופרה החביבה עליך פה בישראל במחוזותינו היום? אז בהקרנה עכשיו שהייתה לנו, שאגב, כל ההקרנות היו ממש מלאות, וזה הפתיע אפילו אותנו לפעם הראשונה. איפה באמת מי שרוצה להגיע לצפות? לאן להגיע? איפה זה פרוס? זה נמצא בכל הרשתות הגדולות, נמצא גם בפלנט, גם בסינמה סיטי, גם בהוט סינמה. אנחנו כמובן פותחים עוד ועוד מקומים לפי ביקוש, והיה לנו זוג מאוד מאוד חמוד בין בני 70, שבאו לדייט לבוהם. וזה היה פשוט מקסים. נראה לי שהוא צריך להודות לכם באופן אישי שזה עלה לו 10 שקלים. הדייט האחרון באופרה, אני חושבת לא על הסכומים כאלו, אבל עשית חשק לא רק לנו, ולא רק לגיל השלישי. אני חושבת שלכל מי שצופה, נשמע ממש מסקרן. תודה רבה לך, אנחנו בהחלט נצטרף. ועכשיו, רותם, בוא נגיד בוקר טוב לעיר.